השאלה שלך? תודה, אם הגענו שהתודה זה... אז בוא נגיד, זה הקיל שלי, איך אני עובר אותו, איך אני כאילו, מעבר לתודה, כאילו, אם אני אומר התודה זה כאילו אני, כאילו, הגעתי אחרון כזה, איך אני עובר אותו? איך אני מתקדם כאילו מהתודה? אז אני אסביר אותך. אתה אמרת, האם אתה מגיע לקיר של התודה, איך אתה עובר אותו? תודה, איך אני עובר אותה? אני רק מעריך כדי שיהיה בווידאו קצת יותר ארוך בשאלה שלו, שזה מעלית הווידאו, כי התשובה די קצרה. נפום. תקשיב, אתה הולך לאתר, אתה כותב איך עוברים מחסום, ואתה שומע את ההרצאה הזאת ומיישם את מה שנאמר פה, זה הכל. לא, אז אני רוצה לשאול אותך, כי פה תגיד. אז הנה, אני אומר לך. מה אתה אומר, התשובות שלי לא מספיק טובות לך? טוב, אתה עייף. לך לאתר, תפתח הרצאה על איך משהו, ותיישם. אתה עושה הכל חוץ מליישם. הבנת את התשובה? תתחיל לעשות מה שעוד לא עשית. מה עוד לא עשית? ליישם. הכל אתה עושה, הכל. שאלות ופילוסופים. תכלס, אתה מבצע בשטח. אתה ישבת פה, אמרת, אני עכשיו לוקח וחוקר. הוא קטלן, אני אשכת, יש כסף וכסף. עשית? עד הסוף. אהבתי. זה מה שכתב, אמרת, אני שמורי בית. אני חצאתי בקבוצה, אני חצאתי לעשות שלה, אז כאילו אותה. תקשיב, אבל עניין, אל תסבול. תתחיל להתענן בסבל שלך, כי תחליט מה יותר מעניין לסבול. אתה עוד אם אתה רוצה ותיקח 100%, תיקח אנרגיה למה שאתה רוצה, סבל מיודים. אל תסבך, שאלת איך לחצות, ניתן לך לדעות תשובה שנראיתי בפעמים הקודמות רק בניסוח אחר. או במילים אחרות, ניתן לך תשובה חדשה שאומרת, תתחיל לבצע את מה שאמרתי לך פעם. למה אמרת לי פעם? אז עיקרון שלא? אם אתה לא זוכר מה אמרתי לך פעם, אז למה שאני אגיד לך עכשיו תשובה? אתה גם לא תזכור. אז אמרת לשי אחי, עכשיו זה שי שפנו, תגיד תשובה. מה שונה זה שפה מזה הקודם? אה, אז אתה יודע, בלה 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 בלה. כן, אני עכשיו נותן לך תשובה שהיא יותר אפקטיבית מכל התשובות הקודמות. אני נותן לך תשובה פרקטית. התשובה הפרקטית אומרת, תפסיק עם ההתפלספויות. אתה רוצה, תבצע. לא רוצה, אל תבצע. אל תבלבל את המוח, זה הכל. לקראת הספר, תפתח איפה שבא לך, תעשה דבר אחד. זה הכל. תקרא פסקה ותבצע אותה, זה הכל. זה הכל, קח עצה אחת, מכל מה שאמרתי עד היום, אתה יכול לתת עצה אחת שאפשר ליישם אותה? משהו אחד, יש איזה עצה, משהו? קח אחד, לא משנה מה, תהיה זה. מה זה האמת? זה דרך הכי קל. כאילו, יותר פשוט מלהפוך. נכון, אז תגיד. בשבילי, כאילו. בסדר, סבבה. אגב, זה ממש לא כזה. אז תיישם, אז תיישם. יפה, סגרנו את הנושא. התשובה לשאלה שלך היא, תיישם. בשטח, בפועל, את מה שאתה כבר יודע ואתה לא מיישם, זאת התשובה. עד שהיא מעשך, אז תשאל עוד פעם, אז ידעת לו תשובה. מה עכשיו צריך לזכור את לתת לו את התשובה הזאת? כל פעם, תיישם. עכשיו, אני אסביר איך אתה יכול לרמות אותי ולשאול אותי את אותו שאלה ושאני כן אתן לך תשובות. מה שאתה צריך לעשות זה את השאלות איך אתה יכול לחצות את המחסום, תשאל אותם במרחקים זמן, במרחקי זמן יותר גדולים. כי כשאתה שואל את זה מיד, אני אומר, רגע, נתתי לך את התשובה לפני רגע, מה, אני אדבר לקיר? אני כבר יכול לדבר עם הקיר, זה אותו דבר. זה שאתה דיברת. זה כמו להגיד, אני אומר, שמו לי רובוט, הרובוט שלה נותן לה תשובה, אני שומע פה עכשיו לך. זה כמו להגיד, הוא יורק את זה מהנכנס, מלא זה נחל, אתה צאה בתצפייה שלנו. אני צריך לבוא למה שלו. זה שאמרת, זה לא אומר שהגימנתי. אז למה שאתה חושב שעכשיו אני שתבין אותי? אולי עכשיו אני אבין. זאת בדיוק הסיבה שאני לא נותן לך עוד תשובות. כי אני אומר, תראה, אני רואה שהוא עוד לא הבין אותי עד עכשיו. תראה, או שהוא לא הבנת אותי עד עכשיו. תמיד מה כאן גורם, כאן אתה... מעמיס עלי מידע, ואני אומר... תשובה, לא? רגע, אולי הוא יבוא... זה לא מדובר רק עליך, זה מדובר לכולם. אני אומר, אתה לא קחתי את זה אישית אליי. זה שהוא אמר, תיישם, תיישם, תיישם. למה אתה לא לוקח את זה אישית? אני אדבר עליך. רק אליך, תקשיב, יש שתי אפשרויות, או שעד עכשיו לא הבנת אותי, יש שתי אפשרויות, או שעד עכשיו לא הבנת אותי, או שלא בא לך ליישם, נכון? איזה עוד אפשרות יש? גם וגם. גם לא הבנת וגם לא בא לך ליישם. אני אומר, בכל מקרה זה לא עזר התשובה הקודמת, אז בשביל מה לתת עוד פעם תשובה? זה כמו לדבר עם הקיר, יש קיר, לדבר איתו, מה זה משנה? קיר זוז. מה, אם שחקו אבן, אולי... קיר זוז, טיפה טיפה. לא, זה התשובה. אם שחקו אבן, שב מול הקיר ותתחיל לדבר איתו עד שהוא יזוז. בדיוק, זאת התשובה. אני פועל בצורה סטטיסטית, תקשיב, אני בן אדם של סטטיסטיקה. אני רואה איפה יש שינויים יותר גדולים, שם אני משקיע את המשאבים. זה הכל. כי אם אני אגיד מה אם שחקו אבן, בוא דבר עם הקיר עד שהקיר לא זוז. אולי בסוף לא זוז. מה אתה אומר? תקשיב, מה שאני אומר בשורה הפרקטית זה תתחיל לבצע בפועל את מה שאתה יודע, זאת התשובה.
הבנת? מה הבנת? תתחיל לסיים בפועל את מה שהבנתי. אין, אתה חזר על זה. מה שאתה יודע, לא מה שאני יודע. תייצר, אל תחזור לתשובות, תבצע.